תראי, כבר שהוגש, שלשום, כשהוגש כתב האישום נגד החייל, היה ברור שיש כאן איזה כשל, איזה פרצת אבטחה, אבל עכשיו מתברר שהכשל הזה חמור עוד הרבה יותר. מש"ק מודיעין, צריך להגיד, זה תפקיד שדורש סיווג ביטחוני ברמה של סודי ביותר, או לפחות סודי. אין מחלוקת שרבת אלעד סלע נחשף במהלך השירות שלו לחומרים מודיעיניים סודיים ביותר, אבל, כך אנחנו מגלים הערב, לא עבר את התהליך, וזה תהליך מורכב של סיווג ביטחוני, וזה יכול להיות תהליך כזה שמתחיל בצה"ל, אבל בכל מקרה, הגוף היחידי במדינת ישראל שממליץ לאשר או לפסול שיבוץ של חייל לתפקיד שחשוף למידע כזה, הוא השב"כ. ובשב"כ אומרים לנו הע פנה אלינו בבקשה לאשר את שיבוצו של אלעד סלע. המשמעות היא שרבת אלעד סלע ישב במהלך כמעט שנה, ראה חומרים מאוד סודיים, אבל לא עבר סיווג ביטחוני. פנינו לצה"ל, שאלנו אותם מה הסיווג הביטחוני, האם הוא עבר סיווג ביטחוני. הם מסרבים לנו, להגיב לנו, מסרבים להגיד האם הוא עבר סיווג ואיזה סיווג. בכל זאת הם מסרו לנו את התגובה הבאה, הנושא מתוחקר, יושמו, המסקנות יושמו וננקטים צעדים על מנת למנוע הישנות של מקרים דומים בעתיד. כבר עכשיו ברור שגם צה״ל אשם, ויש כאן כשל מאוד חמור של אבטחת המידע בפרשה הזאת שמטרידה את כל מערכת הביטחון. רועי שרון, תודה, תודה על העדכון הזה.